הסרטון מוקדש לזכות החייל בצבאות השם יאיר בוהרון לרגל יום הולדתו. היום נשאל אתכם מדוע נעצר הצמח צדק במהלך ועידת פטרבורג. הקשיבו היטב וכך תדעו מהי התשובה. י"ג ניסן הוא יום ההילולה של הצמח צדק. בשנות נשיאותו של הצמח צדק הוא נלחם הרבה עם המשכילים על חינוך יהודי שורשי אמיתי. אז הזה משתית ערב ההילולה של הצמח צדק, והצרץ הזה במיוחד משתדו גבר, עם חינוך של בני ובני ישראל, של גור קליני. חברי תנועת ההשכלה רצו שהיהודים ישתלבו עם העולם המודרני, הלא יהודי. הם רצו שכל ילד יהודי ידע מתמטיקה, מדע, פילוסופיה, היסטוריה ונושאים לא יהודיים אחרים. הם ראו בתורה ספר ידע נחמד ולא ספר קדוש שניתן מהשם. הם לא הקפידו לקיים מצוות ולהגו למנהגים היהודיים. המשכילים הצליחו להתיידד עם אנשים חשובים בממשלה ושכנעו אותם לחוקק חוקים חדשים שיכריחו ילדים יהודיים ללמוד לימודי חול. אגב כך, הם הציעו לקצר את הסידור, ללמוד רק חלקים מסוימים בתורה ולבצע שינויים אחרים בהלכה. ממשלת רוסיה אהבה את התוכניות החדשות הללו, והחליטה לערוך ועידה עם מנהיגים יהודים חשובים, שתיאלץ אותם להסכים לגזרות החינוך החדשות. הצמח צדק הוזמן הפעו לוועידה בפטרבורג. פטרבורג הייתה עיר רחוקה מאוד מלובביץ', מקום המגורים של הצמח צדק. ובאותה תקופה לא הייתה מקום מתאים לעבודת השם הנדרשת מיהודי. בזה ירגבן הגלם עם קיימה ונגקומן עם העיר בזה גבן רחיקו ברוכניס נוח מרב ונזיינות נוח מרב זה גבן רחיקו בגשמיוס ונדול גשתמין סקונס נפושס ממש. בישיבה הראשונה של הוועידה הממשלתית קם הצמח צדק והודיע מדוע הוא נמצא בוועידה. ועידה זו נערכת כדי לעודד את היהדות בקרב היהודים. לא נקראנו לכאן להצביע על קריאה חדשה, אלא רק לפרט מהן מצוות התורה. אנחנו כאן כדי להבהיר את מנהגי ישראל ולהגן עליהם מפני שינוי. ראש הוועידה איים על הצמח צדק וציווה עליו להפסיק. למרות זאת, הוא עמד איתן בעמדתו. במהלך הוועידה הארוכה, שאורכה נמשך כארבעה חודשים, הצמח צדק הוכנס למעצר בית 22 פעמים בגלל עמידתו האיתנה בהתנגדות לחוקים. למרות כל זאת, הצמח צדק המשיך להתנגד לכל שינוי, אפילו לשינוי המנהג הקטן ביותר. בזכות זה, הוועידה הסתיימה ושום שינוי שהמשכילים הציעו לא התקבל. כפי שאנו רואים, לצמח צדק הייתה מסירות נפש נפלאה עבור חינוך ילדי ישראל. ברוח יום ההילולה, על כולנו לעשות כל מאמץ לדאוג ליהדות של ילדים שסביבנו. האם ישנו ילד או ילדה יהודים שאתם מכירים שאינו משתתף בליל הסדר? האם ישנו ילד או ילדה יהודים שאתם יכולים להזמין אותם להצטרף לליל הסדר שלכם? איז זכר זך זיידן זכריים ואף מן דה מיצו מיוחד פון הריינברינגן דה פינפטן קין סידוס האינגלו דה המיידלה.
אבא נתחיל להכין את רשימת האורחים לחג. שלום, אני יהודה לייב שטיינברג מכפר חב"ד. השאלה שלנו היום היא, מדוע נעצר צמח צדק במהלך ועידת פטרבורג? הזוכה בוידאו מספר 259 הוא החייל בצבאות השם שניאור זלמן נעמי אקווה מלוד. מזל טוב ויום הולדת שמח לחיילים וחיילות בצבאות השם. חנה קוט מלוד, בורליה פרבר מנוף הגליל, לבי יצחק מטוק מנחלת אר חבד, בורליה נועמה מיתמר, יאיר בוארון מדימונה. שנת הצלחה בגשמיות ורוחניות, שתמשיכו להיות חיילים נאמנים בצבאות השם ולהעניק לרבי משיח צדקנו נחת חסידי אמיתי.